אישה היא תמיד אישה. השאלה היא, מהו מעמדה? איך מתארים אותה ביצירות אומנות ואיך מתייחסים אליה בפסוקי המקרא? כיצד היא נתפסת בעיני הגברים וכיצד בעיני עצמה? שלום, שלום. אנחנו בפתח פרשת כי תצא, הפרשה החמישית בשבתות הנחמה, מה שאומר שעוד שבועיים ראש השנה. עוד לא התרגלתי לומר תשפ"ו, וכבר נתרגל לתשפ"ז. מכל מקום, פרשת כי תצא היא הפרשה העמוסה ביותר במספר הדינים, המצוות שיש בתוכה. יותר מכל פרשה אחרת. ורק לו היינו מתחילים למנות את כולם, הזמן לא היה מספיק, לו פירטנו את כולם. דיני מלחמה, מיד נראה אחד מהם, ולאחר מכן, למשל, פטור לחתן שהתחתן שנה ראשונה לאחר הנישואים, הוא פטור משירות צבאי. יש פעם המצווה הידועה של למחות את זכר עמלק. יש כאן ענייני משפחה, מי הוא הבכור, מה מעמד הבכור, בן צורר ומורה, שלא שומע בקול הוריו, מה דינו, ענייני גירושים, מול זה גם ייבום, חליצה, כאשר אדם נפטר לו עלינו, משאיר אישה בלא ילדים, אמורה לשאת או להינשא לאחד מאחיו, דיני כלכלה וצדק חברתי, איסור על הלנת שכר, העניין של משכונאות, ועוד הרבה מאוד דברים, כגון החובה לבנות מעקה על הגג, להשיב אבידה, לדייק במידות ומשקלות, ועוד ועוד ועוד, והעיקר זה עוד ועוד ועוד. והרבה מאוד נשים בפרשה, אבל כן בהם נעסוק, יחד עם דוקטור עדינה קמיין, שהיא עוצרת בחירה ומנהלת המחלקה לאומנות מודרנית כאן במוזיאון ישראל. בוקר טוב, עדינה. בוקר טוב. היכן אנחנו מצלמים? אנחנו נמצאים בגלריה לאומנות מודרנית של מוזיאון ישראל. אנחנו בחלק שעוסק בדאדה וסוריאליזם. הגלריות של אומנות מודרנית מדגישות מגמות מרכזיות באומנות המאה ה-20, מקוביזם עד מינימליזם, מפוביזם לאקספרסיוניזם מופשט ומדאדה לפופ ארט. ואנחנו נמצאים בחלק שעוסק בדאדה וסוריאליזם מול דלי, מירו, מגריט, ועוד מעט כן, מן ריי. מי הגברת שעומדת מאחורינו באמת? זה פסל של מן ריי, ששמו המקורי היה עמנואל רדניצקי, יהודי, יליד פילדלפיה, ממוצא יהודי רוסי, שפעל... למה משנים שמות האומנים האלה? זו שאלה טובה. מן ריי זה ניסיון להיות איש אוניברסלי, לא להיות הגדול, מזוהה כן. מיד כיהודי עם הסקי. אז מן ריי, גם ריי קשור להיותו צלם. הוא היה צלם, יוצר אובייקטים, צייר. ואנחנו מסתכלים על פסל של מן ריי שנקרא ונוס משוחזרת. ונוס, אלת היופי, אפרודיטה. הוא מתייחס לפסל ידוע, ונוס דה מילו, היווני, אבל הוא עושה בזה משהו מוזר. הוא כורך סביבה חבל. אולי נראה תחילה, למה הבאנו אותו? בהחלט נכון, מרתק, וכך פותח את הפרשה. ונקרא כמה פסוקים חשובים. כי תצא למלחמה על אויביך. ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית שביו. וראית בשביה אשת יפת תואר. וחשקת בה, ולקחת לך לאישה. לוקחים את האישה. והבאתה אל תוך ביתך, וגילחה את ראשה, ועשתה את ציפורניה, והסירה את סמלת שביה מעליה, וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, חודש, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה, והייתה לך לאישה. קיום היחסים אפשרי רק לאחר חודש, לא מיד בשדה הקרב, והיה אם לא חפצת בה, ושילחת לנפשה. ומחור לא תמכרנה בכסף. ברור לנו מה הקשר בין אישה שבויה לבין הפסל שהוא עשוי מהמרתכת. זו יציקת גבס עם חבל. איך את מבינה את מה שקראנו עכשיו? את הסיפור הזה על אותה אישה, אני יודע, אני מתקיל אותך בשאלה, את אותו סיפור, כמעט הכל פה מובן, אולי המילה ירח לא ברורה. איך את מבינה את כל הסיפור הזה, עדינה? זה סיפור קשה על שבי, אנחנו מרגישים את הדברים מיידית בגוף. אישה שנלקחת לשבי וצריכה להיפרד מהעבר שלה, לבכות את העבר ולעבור פאזה.
לי קשה לשמוע דבר כזה. אין ספק, דברים קשים, גם באוזניים המודרניות שלנו. בוא נזכור שבעולם הקדום היה די מקובל. אפילו אפשר היה לאנוס בשדה הקרב, ואפילו להרוג, וזה הדבר התקבל כדבר לגיטימי. פה התורה עושה דבר לגמרי אחר, כמו שאת הרגשת, נותנת לה את הזמן להיפרד מאביה ומאמה, חודש ימים, וגם לשנות את צורתה. היא מורידה את הסמלה שבה נשבתה, לובשת סמלה אחרת, כהה, לא יפה, מגלחת את שיער ראשה, עושה את ציפורניה. את יודעת, לעשות ציפורניים מה המשמעות של זה? שתי משמעויות שונות לגמרי במדרשים. יש אומרים לגדל את הציפורניים, כלומר, חודש ימים ציפורניים ודאי נראות לא מאוד מכובד. יש אומרים להפך, לגזור את הציפורניים. עם הציפורניים זה חלק מהיופי של האישה, גוזרים ציפורניים, מגלחים את השיער, יושבים בבגד שחור ומקוננים על ההורים, ופה באמת, כמו שחשת, אפשר לפרש את זה לשני כיוונים שונים. פירוש אחד שאני אוהב אותו, זה האמפתיה לאישה. כמו שאמרת, אנחנו מזדהים איתה, בין אם אני גבר או אישה. אני מזדהה עם האישה הזאת שבבת אחת, אגב, היא יכולה להיות אשת איש. לא מעניין אם היא בתולה או נשואה. לוקחים אותה כי חפצתי בה, ואתה נותן לה, לפי הבנתי, התורה נותנת לה זמן לעכל את המציאות החדשה, ואם לא ילך לשחרר אותה. מצד שני, חכמינו זכרם לברכה במדרשים, עושים כל מאמץ שבעולם כדי לטעון שכל המטרה של הפסוקים האלה היא להשניא אותה בעיני בעלה, כדי או בעלה או מי שלקח אותה בשבי, כדי לא לממש את הדברים. וכך למשל, גילחה את שערה, כי השיער הוא דבר יפה. אולי השיער פיתה אותו, לגלח את השיער. עשתה את ציפורניה, כי הציפורניים הם נאות, להוריד את ציפורניים, לשבת ולבכות כל הזמן, ואז אומר המדרש, הוא בא הביתה, רואה אותה בוכה. יוצא בבית, רואה אותה בוכה. כל הזמן רואה אותה שבוכה. אז לפי גישה כזאת, הם לא רוצים שהיהודי, העברי, ייקח אישה. זו המטרה של חז"ל. אני לא בטוח שזה פשוטו של מקרא, אבל המטרה של חז"ל למנוע את האפשרות שהדבר הזה יתממש, כי לוקחים פה פשוט אישה לא יהודייה, ומביאים אותה לבית יהודי בלי שום גיור או כל דבר אחר, לפי פשוטו של המקרא, מוריד על הבגדים היפים שהיו עליה, שם עליה בגדים עלובים, כמות אדירה של חומרים כאן, בסופו של דבר כל המטרה הייתה כדי שיקוץ בה, כלומר שנפשו תקוץ בה, לא ירצה אותה, וזה נראה המטרה של לפי חז"ל. זו דוגמה קלאסית למצווה שפשוטו של מקרא, לפי הבנתי הצנועה, עומדת כמעט בניגוד למדרשו, וזה בהחלט קשור, נחזור שוב לוונוס הזאת, שמה אני בדיוק רואה בתוכה. גם בתוך הפסל הזה יש את המשחק וההתרסה ופרשנות של העבר. אז הוונוס הקלאסית, ונוס דה מילו, היא סמל היופי, עם הפרופורציות, עם הגוף החלק. ואנחנו רואים כאן יציקת גבס של אותה ונוס דה מילו. שם זה שיש מן הסתם. במקור משיש, נכון, הפסל הקלאסי, ואז יש העתק רומי, ואז במאה ה-20 מן ריי, אומן דדאיסט, סוריאליסט, לוקח יציקת גבס וכורך סביבה חבל. אז הוא קורא לה ונוס משוחזרת. היינו חושבים שהשחזור הוא בהשלמת הגפיים והראש. לא. השחזור שלו היא בביטוי של פנטזיה אירוטית, קשירה. ולכן חשבתי, כשדיברנו על הפרשה, על אותה שבויה. אז יש פה גם הערצה. בדדה וסוריאליזם האומנים מצד אחד העריצו את האישה, היא הייתה מוזה, מצד שני הייתה מושא לתשוקות וחרדות וחרדת סירוס, ואנחנו רואים את זה ביצירה האירוטית ומעניינת הזאת. לא יכול למצוא יצירה יותר מתאימה לפתיחת הפרשה שלנו מאשר היצירה הזו. אכן כך, אבל בוא נאמר, נמשיך בפרשה. כפי שאמרתי, הפרשה מלאה בדינים ומצוות ומלאה בנשים. הדבר הבא הוא מאוד מעניין. מיד לאחר העניין הזה של אשת יפת תואר בשבי, בא דיון אחר לגמרי, כי יהיו לאיש שתי נשים. אחת אהובה ואחת שנואה, והבכור הוא של השנואה. לכן אי אפשר לנשל אותו ממעמד הבכורה, גם אם הוא בנה של השנואה. הוא הבכור, הוא מקבל פי שניים יותר מכל אחד מהאחרים, משום שהוא הבכור, והשאלה אם אמו היא אהובה או שנאה לא משנה. אגב, אפשר לקשר את זה ללאה ורחל, אפשר לקשר את זה לפנינה ולחנה. בכל מקרה, מה שעושה המדרש, שוב, לא תופתעי לראות, מקשר את סיפור שתי הנשים האלה, האהובה והשנואה, לסיפור הקודם על אשת היפת תואר. מה הוא אומר? מי שלוקח אשת יפת תואר, כאישה שנייה,
יש לו עכשיו בבית 2 נשים, אחת אהובה ואחת צנועה, היינו מיד שיש שנאה ומתיחות בין הנשים, וכיוון שהמצווה הבאה, עוד לא אמרתי, זה מצוות בן צורר ומורה, הוא אומר, בסופו של דבר, שיוצא מהם בן צורר ומורה. כלומר, תיקח אשת יפת תואר, יהיה לך מריבה בבית, יהיה לך בן צורר ומורה, את רואה שחז"ל עשו כל מה שיכלו כדי למנוע את לקיחת האישה הזאת. שזה משנה את כל הדינמיקה בבית, מעבר גם בין אנשים, גם עם הילדים. אין ספק, ואני מניח, אולי די טבעי אם אדם אוהב את בנה של האהובה, יותר מבנה של השנואה, או יוצאת לזה ביטוי, נאמר, בצוואה ובחלוקת הרכוש שלו. בכור הוא בכור, זה מאוד חשוב, וגם אם הוא בא מהאישה השנואה, הוא זה שיזכה לפי 2 מכל האחרים. אגב, פי 2 זה לא דאבל, כמו בעברית שלנו, אלא 2 חלקים. אם יש למישהו 5 בנים, אז מחלקים את הירושה ל6 חלקים, הבכור מקבל 2 חלקים. לא פי 2 מכולם, אלא 2 חלקים. אוקיי, בכל מקרה, נמשיך בפרשה, ניסה לאורכה, ומגיעים פה לעוד דבר מאוד מעניין, והוא גם במידה מרובה עוד מחכב בספרות ההלכה של ימינו. לא יהיה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר סמלת אישה, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה. זו מילה קשה, תועבה. אישה שלובשת כלי גבר, תכף נדבר על מה זה, וגבר שלובש סמלת אישה, הדבר הוא תועבה בעיני ריבונו של עולם, וזה ודאי משפט מאוד מאוד קשה. ריבונו של עולם או מי שכותב את הפסוקים האלה? אל תכניסי אותי למבוכה. הפסוקים האלה נכתבים מתוך אמונה מוחלטת, שהם ניתנו על ידי בורא העולם, ולא ניכנס לשאלה הזאת, למרות שבהקשרים אחרים אפשר היה לטפל בדבר. נחזור למשפט, לא יהיה כלי גבר על אישה. איך את מקשרת את זה בכלל ליצירה האומנותית? אז עוד יצירה בגלריה הזאת, היא יצירה שאני גאה שבחרתי בה לאוסף מוזיאון ישראל. אנחנו מנסים להשביח את האוסף כל הזמן, וגם לרכוש מדי פעם יצירה. ואחת היצירות החשובות כאן... סליחה, רק להבין, מה זה לרכוש? אתם גם מקבלים תרומות וכולי? בעיקר מקבלים תרומות. בעיקר, מיהודים בעיקר ברחבי העולם, יהודים טובים. יש לנו אגודות ידידים ברחבי העולם. אבל מדי פעם... בעזרת כספים מתוך בחירת עבודות, אפשר גם לקנות עבודות. שוב, הכל ברשות התורמים. בוודאי. אז היצירה שעלתה בראשי כשדיברת על הכלי גבר, היא יצירה של יאיוי קוסאמה. אני חושבת הרבה בארץ ראו רטרוספקטיבה גדולה של יאיוי קוסאמה, אומנית יפנית. אישה, יפנית שהגיעה לארצות הברית והייתה במעגל של אנשים כמו אנדי וורהול, והיא יצרה רהיטים מוזרים מאוד שמכוסים צורות פליות, וזה היה קשור לזה שעד היום היא חיה ועובדת. היא סובלת מ-OCD, והיא אומרת ככה, יום אחד הבטתי בפרח אדום על מפה שהייתה פרוסה על השולחן, וכשהרמתי את עיניי ראיתי את אותו הדגם מאתר את התקרה, את החלונות ואת הקירות, ולבסוף את החדר כולו, את גופי ואת העולם. חשתי כאילו התחלתי תהליך של התעיינות, הסתחררתי באינסופיות של הזמן ובמוחלטות של החלל, והצטמצמתי ללא כלום. אז יש לנו אומנית שהיא מאותגרת רגשית, והיא רואה נקודות בכל מקום. ברהיטים האלה, ואני מתייחסת לקרש גיהוץ שמכוסה צורות פליות עם מגהץ, זה קשור לעבודות האובססיביות האלה שלה, ויש בזה ביטוי פמיניסטי. כשהיא לוקחת קרש גיהוץ ומכסה אותו צורות פליות, שהמגהץ מאיים להשטיח, היא יוצאת נגד תפקידי מגדר. אנחנו אומרים מעיין באלף, בשביל הופך לעין. נכון. כן, מבטל, זה לא מעיין, כן. כן. אז היא מערערת על תפקידי מגדר מסורתיים. אז דיברת על כלי גבר, על אישה וההפך, אז זה החפץ שעלה בראשי. אבל זו יצירה פמיניסטית. היצירה הקודמת, הפסל, לא הייתי קוראת לה פמיניסטית, לא, לא. שם יש את למה? היא לא קוראת את תיגר על זה שהנשים תמיד מופקרות והן חבולות וכולי? את לא רואה בזה? אני חושבת שזה יותר ביטוי של פנטזיה מאשר איזושהי הצהרה פמיניסטית, אבל יאיוי קוסאמה ממשיכה במסורת של החפץ הסוריאליסטי, בזה שהיא לוקחת חפץ מן המציאות ועושה בו שינוי.
שינוי שמשנה לחלוטין את המשמעות של הדבר. זו יצירה מאוד חזקה מבחינת ההשפעה על הצופים, אבל כולה לבנה, אני רואה, לא עשתה שימוש בצבעים למשל. נכון, נכון. יש עבודות שהן צבעוניות, ויש, בריהוט הזה היא שמרה על הצבע הלבן. אני חושבת שגם למשל בקוביזם, כשנשארים בתוך טונים מסוימים, אז הטרנספורמציה היא יותר בולטת לעין. לא צריך גם צבע וגם צורה. מה אומרים המקורות שלנו על העניין הזה של כלי גבר על אישה וכיוצא בזה? אז קודם כל, חז"ל אומרים, באחד המקורות, לא תלבש אישה לא ציצית ולא תפילין, משום שזה בגדים של גברים המאפיינים את הגבר. דבר הנוסף, כלי נשק. אישה לא תלך בכלי נשק, וברור לך שיש איזו השפעה מסוימת במדינה שלנו היום על חוגים מסוימים שעוסקים בשאלה של גיוס נשים למשל. כי הנשק הוא ציוד גברי מובהק, כלי גברי מובהק. כלי זין. לחלוטין, לחלוטין. ומצד שני, למה לא יהיה כלי גבר על אישה ולהפך? אם אישה דומה לאיש, היא מסתובבת בין גברים, ואז יש חשש למעשה ניאוף. אם גבר לובש שמלה ומגלח את פניו, הוא מגלח את בית השחי, גם כי אומרים פה, ומסתובב בין נשים, המטרה העיקרית זה לצוד נשים שתחשובנה שהן אישה כמותם וכיוצא בזה, והכל כדי למנוע פריצות ולמנוע טשטוש גבולות, בדיוק להפך מה שעושה האומנית הזאת שלנו. אבל היום דנים מי שקורא בספרות העכשווית על אישה במדים, על מכנסיים. שאלה גדולה, האם מכנסיים הם כלי גבר, או שהם יש מכנסיים שמתאימות לנשים, ובייחוד תחפושות פורים. בפורים כולנו מתחפשים, והרבה גברים מתחפשים לאישה ולהפך, האם מותר או אסור. כל השאלות האלה, הדין השם אקטואליות היום, יוצאות מהפסוק האחד הזה שאנחנו ראינו, אבל נלך הלאה. הפרשה העמוסה, נדמה לי הפסוק הבא שנעסוק בו, לאחר שנקפוץ על כל נושא הגירושים, שהוא נושא כבד למדי, אנחנו עוברים על המשפט, לא תהיה קדשה מבנות ישראל, ולא יהיה קדש מבני ישראל, לא תביא אתנן זונה ומחיר כלב בית אדוני אלוהיך, כי תועבת אדוני אלוהיך גם שניהם. יש פה שני דברים שונים. קודם כל, קדשה וקדש. הקדשה והקדש זה זנות פולחנית. אז היו גם גברים בזנות פולחנית? גם גברים, לחלוטין. קדש, כן, גם גברים. בתרבויות שהן לא יהדות? ברור שלא. בתרבויות של הסביבה, והתורה אוסרת על קדשה ועל קדש במקדשים. המילה קדש מלמדת שזה חלק מדבר בעל משמעות מקודשת, כן? פולחן פוריות עם אנשים או כל דבר אחר מהגברים. ובהמשך, לא תביא אתנן זונה, המחיר שהזונה מקבלת עבור שירותיה, ולא מחיר כלב, אסור את הכסף הזה להביא לבית מה זה מחיר כלב? יפה, שאלה נכונה. אז המדרש טוען, מחיר כלב זה גדי שקנית אותו תמורת כלב. לא, המחקר לא מקבל את זה. כלב זה הזונה ממין זכר. אפשר לומר מילה כזאת. היה דבר כזה. עד היום אנחנו מכירים גברים שמפקירים את גופם, לצערנו הרב, תמורת תשלום. אז התורה מבחינה בין קדשה וקדש, שזה זנות פולחנית, לבין זונה וכלב, שזה זנות, לצערנו, שהאנושות מעולם לא הצליחה להתגבר עליה, וזה עוד אחת המצוות בפרשה שעוסקות בנשים. איך זה בא לידי ביטוי פה בעולם שלנו? עוד יצירה שיש לנו כאן בגלריה, יצירה של פיקאסו, שכולם מכירים את השם, והיו לו תקופות וסגנונות מרובים. תמיד שאלתי, פיקאסו או פיקאסו? אני אומרת פיקאסו, ויש מי שאומר פיקאסו. אז הוא לא טועה, פיקאסו לא טעות. לא טעות, לא טעות. הוא ספרדי, שהיצירה כאן היא מתחילת דרכו, 1901. הוא נמצא בפריז, בין פריז לברצלונה. והוא הוא מתעניין ומסוקרן מחיי הלילה בפריז. איש צעיר, הוא אז בן 21. והוא מחלק את הזמן בין מדריד לפריז, והאישה הזאת שאנחנו רואים אותה עם כובע צהוב שמושפע מוואן גוך שהייתה לו תערוכה באותה שנה בפריז, ויש לה פנים מאופרות באופן שמאוד מראה את ההשפעה של אומן אחר, טולוז לוטרק, על פיקאסו הצעיר, וענק אבני חן לצווארה. ואנחנו לא יודעים אם מדובר באשת הלילה, זונה, או בשחקנית. הוא תיאר אותה בשלושה דיוקנאות,
והיא מי שעלתה בראשי כשהעלית את הפסוקים האלה. אבל יש פרשנות שמדובר פה באיזו אישה הוללת, קלה דעת שמעבירה את הלילות במעבר בין בתי קפה, שתייה, גברים. יש פרשנות כזאת, נכון? כן, הבוהמה האומנותית, כן, היא חיה לפי ערכים יותר ליברליים, וחיי הלילה וההוללות והיצירה נקשרו זה בזה. אורח חיים בריא במיוחד זה לא היה, אבל החברותה בבתי קפה, במועדונים והשיח גם הוליד דברים מאוד יפים. כמו כל דבר, יש לו פנים לכאן ולכאן. אמרת שיש כמה דיוקנאות של אותה נערה? 3 דיוקנאות. וההבדל? הם הבדלים קטנים, אבל כשאומן חוקר נושא מסוים, הוא מעמיק בו, ודיוקן אחר של פיקאסו בגלריה, גם הוא חוזר לאותו מודל ועובד איתה שוב ושוב ושוב, כי האומן ופיקאסו במיוחד אהב להעמיק בתמות, וזה דורש הרבה רישומים וציורים ומזוויות שונות. אבל מבין שהוא התבגר יותר, הוא כבר צייר אחרת את האנשים, נכון? נכון, יש לו ריבוי סגנונות, אז זו מהתקופה הכחולה, היא מאופיינת בכחולים, מלנכוליה, אחר כך יש את התקופה הוורודה והתקופה האפריקנית, והקוביזם, והיצירה השנייה, סילבט דוד, הוא כבר בשנות ה-70 שלו, אשתו עוזבת אותו, אולי בגלל אותה הוללות, והוא רואה ברחוב בוולורי, שם הוא עובד על הקרמיקה שלו בדרום צרפת, הוא רואה אישה בלונדינית צעירה עם קוקו גבוה, ומשהו בקוקו הגבוה הזה משך אותו מאוד, והיא הופכת למודליסטית שלו, היא לא בת הזוג שלו, ו3 חודשים הוא עושה עשרות דיוקנאות, וביצירה אצלנו בגלריה רואים אותה באופן מאוד קוביסטי, מונוכרומי, ועל הפנים שלה צורה כחולה גדולה, שאנחנו מנסים להבין אותה וחושבים שזו מראה. הבנתי, אבל מונוכרומי... מונוכרומטי זה אומר בסקלת צבעים לא רחב. לא רחבה. לא רחבה. בכל מקרה, אפשר להמשיך? כן. השף פה מדהים. בהמשך מופיע דבר באמת מעניין. כי ייקח איש אישה ובעלה, כלומר, הוא מקיים את היחסי מין כבעל עם אשתו, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בה ערוות דבר, מוצאים נימוק, היא לא מצא חן בעיניו, כי מצא בה ערוות, בעין, ערוות דבר, וכתב לה ספר כריתות, גט, ונתן בידה ושילחה מביתו. זה עדות שיש מסמך רשמי שהוא נותן לה גט, היא עוזבת את הבית, ואז התורה ממשיכה ואומרת שהיא רשאית לנסות למישהו אחר, ואם נישאה למישהו אחר, ולאחר מכן הגבר האחר שוב מגרש אותה, היא לא יכולה לחזור לבעלה הראשון, אגב זה הלכה עד היום, לא יכולה לחזור לבעלה הראשון, והדברים מתארחים שם. אותי מעניין דווקא המילים הראשונות. כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו. למה? כי מצא בה ערוות דבר. מה זה ערוות דבר? פה ודאי תראי שבמשנה יש 3 דעות. מה זה ערוות דבר? מה מתיר לגבר לגרש את אשתו? אז בית שמאי, שפה יותר מאוד פורמליסטים, אומרים, לא יגרש אדם את אשתו, אלא אם כן מצא בה דבר ערווה, כלומר עניין בתחום שבינו לבינה. היא בוגדת בו, שכבה עם אחרים, או כל דבר אחר, זה נימוק טוב מאוד לגרש אישה. אבל בית הלל, שהוא יותר... והיא יכולה לגרש אותו מאותה סיבה? לא, צר לי. אבל אנחנו לא עוסקים כאן במעמד האישה ביהדות. היא לא יכולה. כולנו יודעים שלא. אבל בית הלל אומרים, אפילו אם הקדיחה את תבשילו. מה זה הקדיחה את תבשילו? שרפה לו את האוכל. בכוונה, לא בטעות. נתנה לו בכוונה אוכל שרוף, מלוח או כל דבר אחר. זה לא עילה לגירוש, אלא אם נבין שמאחורי זה עומד עולם שלם של יחסים. כי בסופו של דבר, כך המצב הוא, האישה מבשלת והגבר אוכל. סליחה על השוביניזם הזה. אם היא מתחילה להתעלל בו דרך הדברים הקטנים האלה, כן, היא לא מסרבת לחבס לו בגד או להקדיח תבשילו, זה אומר שדברים שם מתחילים להתפרק. זה לא אופן חד פעמי של בישול לא מוצלח שיכול לקרות. אבל רבי עקיבא מפתיע אותנו, אותו רבי עקיבא שאומר, אפילו מצא אחרת נאה הימנה, יכול לגרש אותה.
מצא אישה יותר יפה ממנה, הוא יכול לגרש. מה אומר רבי עקיבא? אם ליבו כבר לאישה אחרת, הנישואים האלה הם בלוף, הם שקר, הם מרמה, היא שנואת לב, כמו שמגדירים אותה, והוא חייב לגרש אותה. כלומר... אני חושבת שכל זה התמודדות שלו עם היותו בן תמותה. כי ההתאהבות הזאת בצעירה ויפה ממנה, זה פשוט בעיות בינו לבין עצמו. צעירה זו ספת שלך, יפה ממנה. יפה ממנה, אבל הוא אומר, למה לי לרמות את אשתי? ליבי כבר אצל אישה אחרת. בוא, אשחרר אותך. כל הכבוד לה. אשחרר אותך, אתן לך את הגט, אתן לך את הדמי מזונות, כל מה שמגיע לה. יש פה איזו נקודה לכך וכך, וזה פה עולה בית השאלה, נגיד בקצרה, מה זה מצא חן? מה זה למצוא חן? חז"ל אומרים מאוד מעניין, יש 3 חינין, לשון רבים של חן, 3 חינים. חן אישה בעיני בעלה. הבעל בטוח שאשתו, אם יש פה אהבה, היא האישה היפה ביותר בעולם. ללא כל קשר מה אומרת החברה. חן מקום בעיני יושביו. אנשים שגרים במקום כלשהו, נראה ביניהם המקום הטוב ביותר והאהוב ביותר, ללא כל קשר מה סבורים אחרים. וכן מקח, מה שאתה קונה, בעיני לוקחו. קנית תכשיט כי אתה אוהב אותו, אז אל תאמר לו מה קנית מכוער. אני אוהב את התכשיט, הוא אוהב את האישה, אוהב את המקום. זה עניין של מצא חן. ופה מתעוררת שאלה, נעסוק בה בקצרה. איך רוקדים לפני הכלה? זה קטע מאוד ידוע בתלמוד. כיצד מרקדים לפני הכלה? מה אומרים לכלה? כיצד מרקדים לפני הכלה? כן, איך מרקדים לפני הכלה? מרקדים, נכון? בית שמאי אומרים, כלה כמות שהיא. אומרים את האמת עליה, שהיא נמוכה, שהיא צולעת. אמת, מה? לא נשקר, כולם רואים מה היא. בית הלל אומרים, כלה נאה וחסודה. כלה נאה וחסודה. אומרים בית שמאי לבית הלל, ואם היא חיגרת, צולעת, או סומה, עיוורת, אומרים לה כלה נאה וחסודה? התורה אמרה מדבר שקר תרחק. איך אתה יכול לומר לה כלה נאה וחסודה? אמרו להם בית הלל לבית שמאי, לדבריכם, מי שלקח דבר מן השוק, ישבח אותו בעיניו או יגנה אותו? חזרת הביתה עם איזה חולצה. אני אוהב את החולצה הזאת, אז אל תאמר לי שהיא לא יפה. בבית שמאי הבינו, אפשר לומר כלה נאה וחסודה, כי נאה וחסודה בעיניו של הבעל, וזה מספיק לי כדי לרקוד לפניה, גם היא לא מוכשרת. מעניין, נכון? ועד היום אני רואה אנשים רוקדים כיצד מרקדים לפני הכלה, כלה נאה וחסודה בכל הדברים האלה. In the eye of the beholder, הכל בעיני המתבונן. בעיני המתבונן. זה משפט מאוד ידוע. אבל, את ודאי יודעת שב-15 באב, במוצאי יום כיפור, בנות ירושלים היו יוצאות לכרמים, והיו רוקדות בכרמים, ומה הם היו אומרות לבחורים? זה היה מין כזה דייט ציבורי כזה, בחור, שא עיניך ראה מה אתה בורר לך, אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה, שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני תתהלל. לכאורה, יפה. למרות שאיך הוא אמור להכיר את המשפחה מהריקוד בחוץ. יפה, אבל התלמוד הבבלי, מה שקראנו היה המשנה, התלמוד הבבלי אומר אחרת, יפויפיות שבהם, היפות, מה היו אומרים? תנו עיניכם ליופי, שאין האישה אלא ליופי. המיוחסות שבהן, מה היו אומרות? תנו עיניכם למשפחה, לפי שאין האישה אלא לבנים. נביא לכם בנים מיוחסים, ומכוערות שבהם, מה היו אומרות? קחו מקחכם לשום שמיים. קחו אותנו משום שמישהו צריך לשאת אותנו, ואם לא אתם, מי ייקח אותנו? כלומר, לשם שמיים. וזה מאוד מעניין, באמת, כל היחס הזה ליופי ולייחוס, ואפילו אל הכיעור. אני זוכר איזה ספרים של אומברטו אקו על הכיעור ועל היופי. הסתכלתי בשניהם, אני לא בטוח שהסכמתי איתו, שמשהו מגדיר כמכוער זה מכוער, ומשהו כיפה זה יפה. כלומר, בעיני המתבונן. ופה יש המון יצירות שאפשר לחלוק עליהן, האם זו יצירה יפה או לא, נכון. את אומרת, זה שיפוטי. זה לא הקריטריון שלנו כאן, זאת אומרת, היו תקופות בתולדות האומנות שהיופי הוא מה שהוביל, אבל כבר באומנות המאה ה-20, זה לא המושג העיקרי. אנחנו מחפשים חידוש ורעיונות ואושר טכני, אבל בעיקר איזושהי הבעה של הסנסביליות, הרגישות המסוימת של אומן ואומנית. איך הם רואים את המציאות ומה זה מעורר בנו, הצופים. אגב, אומנית, יש פה יצירות של אומניות? כן, יש גם, הרבה? כמו יאיוי קוסאמה. כן, זה ראינו. ויש עוד, ואלזה פון פרייטה גלורינגהובן, אבל זה הולך ומתגבר, מספר אנשים שיוצגו
ככל שהזמן מתקדם לעבר האומנות העכשווית. אבל זה לקח הרבה זמן עד שהאומניות זכו להשכלה ולפרוץ לשוק האומנות, למוזיאונים, לגלריות. או שלאחרונה, אני כצופה יכול לזהות מתי זו יצירה של אישה או של גבר? אם לא הייתי קורא את הכתובות. לאו דווקא. אין משהו לפעמים יש מאפיינים, אבל לא בגדול. בוא נרוץ קדימה. כן. מהיופי הזה לספר שמלא תיאורי יופי. כמובן מגילת שיר השירים. שקוראים אותה בפסח, והיא מלאה תיאורים גם גופניים של הגבר, של האישה, בדרך כלל מהראש למטה, כמו המסורת היוונית, מהשיער יורדים למטה, ועוברים גם חלקי גוף שלא תמיד היינו מדברים עליהם, לפחות בהקשרים מסוימים, מתארים את כל הגוף כולו. ואני רוצה יחד איתך להסתכל בכמה תיאורים בשיר השירים, ולשאול אותך שוב, כאוצרת של התערוכה הזאת, או של אומנות בכלל, איך אפשר להבין את הדברים האלה מצד האומנות. ובואו נתחיל בקטע אחד, שהבחור או האהוב אומר לבחורה, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. יכולנו לדבר על היונים, אבל נעזוב את זה הלאה. שערך כעדר העזים שגלשו מהר גלעד. איזה יופי. שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, כמו כבשות שיוצאים מהרחצה, כולן נקיות, לבנות, יפות. כחוט השני שפתותייך, מתברך נאה. מתברך זה הלשון, מעניין. מדבר זה לשון שמדברים בו. מתברך נווה. כפלח הרימון רקתך, בעיקר כמגדל דוד צווארך. כמגדל דוד צווארך. כלומר, צוואר ארוך, מה שמיד מזכיר לנו כמובן... מודיליאני. מודיליאני. כן, היצירה של כן. מודיליאני היא כן. כל כך קלאסית, עד שאמרתי, למה נביא אותה? כולם מכירים אותה. לא. מסתבר שיש מאחוריה יותר מזה. אז בואי נאמר כן. משהו על... מודיליאני, על עמדאו האומן, מודיליאני. על האומן קודם גם כל. היה יהודי ממוצא איטלקי, מליבורנו, שהיה פעיל בבוהמה של אקול דה פארי, אסכולת פריז. פריז הייתה מוקד, מגנט לאומנים, כמו שהזכרנו את פיקאסו, אז מודיליאני נמצא שם. רגע, גם שגל שלנו גם שגל, וגם גם אחרים. פסקין, גם הרבה אחרים. ומודיליאני מגיע לפריז, והוא חלק מהעולם הבוהמי, מאסכולת פריז, והוא פוגש את ז'אנה בוטרן, תלמידה לאומנות יפה, יצירתית, מוכשרת, עם צוואר מאוד ארוך ועיני שקד, ויש לנו באוסף דיוקן של ז'אנה בוטרן מ-1918, שהיא יושבת, ואנחנו רואים את העיניים שלה בצבע כחול. הוא לא מצייר אישון, הוא ממלא את העין בכחול, הוא מסגנן את האף שלה ואת הפה, הוא מושפע מפיסול קיקלדי יווני מוקדם, וגם ממסכות אפריקניות, בסגנון של הפנים, בהערכה שאנחנו רואים, והיא יושבת על מיטה, והיא... לפני זה שנייה, בכל זאת, לא דיברנו על יונים, אבל עיני שקד לא קצת מזכיר יונה במבנה שלה? כן, נכון. יכול להיות שזה מה שאומר האהוב שם. אולי זו הכוונה. קטעתי אותך. היא יושבת... אז היא יושבת, והוא מתאר אותה. יש להם סיפור מאוד עצוב, כי כמו שדיברנו על הבוהמה, אורח החיים הוא לא הכי בריא, הוא סבל משחפת ובסוף מת מזה, שתה הרבה אלכוהול. הם נהיו זוג, נולד להם ילד, ילדה, ואז כשהיא הייתה בהיריון עם הילד השני שלהם, מודיליאני חלה ומת, והיא התאבדה בעודה בהיריון יום למחרת. עם התינוק כמובן. כן, וכמובן התינוק לא שרד, אבל הילדה, הדודה גידלה את הילדה, והיא חוקרת את האומנות של אביה. אבל זה סיפור מאוד מאוד קשה. אז היא מחזיקה את הידיים על הבטן, זה בעצם משום שהיא בהיריון? יכול להיות, כן, אנחנו חושבים שזה מסמן את זה. אבל הדיוקן הזה מתאר את הזמן הזה של אהבה, של יופי, ויש בזה משהו מאוד ענוג, ויש בזה, אולי אנחנו קוראים מלנכוליה בתוך זה בקריאה לאחור, כשאנחנו יודעים מה קרה אחר כך. אני חושב שזה חשוב שנדע את זה,
יש פה צער מאוד מאוד גדול, אבל אם אני חוזר למקורות שלנו, כי את יודעת שאני בא להציג את המקורות, אז מה זה צוואר כמגדל דוד, צווארך כמגדל דוד צווארך? אז המדרש אומר כמה וכמה דברים. קודם כל, כמו שמגדל דוד גבוה מכל המגדלים בירושלים, כך בית המקדש גבוה מכולם, והצוואר מסמל את בית המקדש. דבר שני, כמו שהצוואר, הרבה תכשיטים עליו, גם אצל מודיליאן יש תכשיטים. במקרה הזה לא. כמו שהצוואר זה מקום של תכשיטים, גם ישראל, כשיש בית המקדש קיים, הוא מלא בטובה כמו בתכשיטים, וכמו דמיון אחד נוסף, אומר לנו רש"י למקום, קומה זקופה זה נוי לאישה. כלומר, לא צריכה ללכת... גב ישר. גב ישר, וגם נוי לגבר. כן, גם, בהחלט, אני בטוח שהליכה זקופה היא סימן לבריאות, ליופי, לאיתנות, לביטחון עצמי, לפעמים לגאווה. ישעיהו מאשים את הנשים הירושלמיות שהלכו בגאווה כדי שהאויב ייקח אותן בשבי. כך שהדברים לא כל כך מובנים, אבל הסתבר ששיר מצרי עתיק קורא לאישה ארוכת הצוואר. וזה בהחלט יפה, מתקשר ליצירה של מודיעין. את יודעת, שיר השירים, חז"ל לא קיבלו אותו בפרשנות הפשוטה של שירה אהבה בינו לבינה. לא ייתכן. מה יעשה בתנ"ך שיר של גבר ואישה, הוא רודף אחריה, היא בורחת ממנו וכיוצא, אי אפשר. זה הפך להיות לשירת אהבה מטאפיזית, שירת אהבה הגדולה בין אלוהים לבין עמו. היא הנערה, הוא הדוד, וכל שיר השירים שאנחנו נהגנו לרקוד אותו בצעירותנו כשירי רועים למיניהם, דודי לי ואני לא. זה משכנע אותך? בתור מה? בתור חוקר ספרות חז"ל? כן, לא, האם אתה קונה את זה שזה לא משהו פיזי, אלא מטאפיזי? אני לא קונה את זה כפשוטו שאני לא קונה, לא. זה שיר אהבה, אבל הוא הגיע למקרא בזכות הפרשנות הזאת. זה צריך לזכור, שרבי עקיבא אמר, כל הכתובים קודש ושיר השירים קודש קודשים, ובזה הוא התיר להביא אותו לספר הספרים. תביני, עדינה, הוא עשה לנו שירות גדול. אם היינו משאירים אותו בחוץ, כמו שהיית רוצה, לא היינו רוקדים כל דודי, ולא היינו רוקדים כל שיר אחר. כך שאני מאוד מעריך. אני מאוד שמחה ששיר השירים בפנים. מעריך את הדברים האלה לעצמם, ואולי נעבור לאיזה פסוק אחר. עוד פסוק אחד ששוב יש לו כנראה ביטוי פה בתערוכה, וזה כאשר מתארים איזה נערה רוקדת, ופה הפעם מתארים אותם מלמטה למעלה. מה יפו פעמייך בנעלים, קורא לה, היא נועלת נעליים כנראה, נעלי ריקוד, ומתאר את הנעליים, חמוקי ירחיים, עולה מן הרגל על החמוקיים, ירחיים. מה זה חמוקי ירחיים? מה פירוש המילה חמוקי? טליה, אולי טליה. המילה חמוקי נוהגים לפרש משהו עגלגל, משהו שמתחמק ממך. אתה לא רואה אותו כל הזמן, כי בזמן הריקוד הירחיים נמצאים באיזה מצב מתמיד של בריחה. חמוקי ירחיים, שוררך, הפופיק. טבור. הטבור. כאגן הסהר, כמו הירח, בטנך ערימת חיטים, שני שדייך כשני עופרים, תאומי צביה, כמו עופרים קטנים שרוקדים בשדה, צווארך כמגדל השן, עינייך בריכות, אפך כמגדל הלבנון, ראשך עלייך כארגמן, תיאורים יפהפיים מהרגל עד הראש של האישה. אין ספק שירת חתונה, אנחנו יודעים כך היה מקובל בחתונה, הגבר היה שר לאישה, כשמפארים אותה ללא כל קשר. תביני, לא כל קשר, אם לא הייתה עם שיער אדום, זה לא משנה. הוא אומר שערך כארגמן, ואם לא הרוקדת, הוא מתאר אותה כרוקדת, זה שיר חתונה יפה, וזה מתקשר לגלריה שלך. כן, יש לנו פסל של אנרי לורנס, גם מאותה חבורה של אסכולת פריז, צרפתי, שהיה אחד הפסלים המרכזיים של המודרניזם, והפסל הזה של אישה יושבת עם ירחיים כבדים. עכשיו, הירחיים הכבדים אנחנו רואים כבר מפסלים או צלמיות פרה-היסטוריות. הדגש על הירחיים הוא סמל של פריון. ברור. אז צלמיות הפריון או ייצוג של השפע, שהיא מושכת... גם חזה שופע בדרך כלל, חזה שופע ו... בגלל שאתה מצפה שתהיה פוריה. אז זה קשור לאלות פריון, צלמיות פריון, ואורי לורנס מתאר אישה יושבת, והיא בתנוחה שאנחנו קוראים לה סרפנטינית, היא בתנועה סיבובית.
אז אולי זה החמוקיים, שזה חומק, שמכל זווית כשאתה מסתובב סביב הפסל, אתה רואה משהו אחר, משהו מתגלה לך. וזה פסל טוב. זה אומן צרפתי, לא? כן. בנימינו. הוא כבר לא איתנו, אבל הוא היה שמח בין לשמוע המאה ה-20. היה שמח לשמוע, אולי הוא אפילו אז יודע. יש מונומנטליות, גם שהפסל הוא רק בגובה 67 סנטימטר, יש לזה מונומנטליות והכובד של הירכיים, ומשהו שהוא מרגיש אפילו קצת פרה-היסטורי. יפה, אני מסכים. מה עושה המדרש? שלא מכיר לא את הנרי הזה ולא את הפרשנות היפה שלה. כמובן, על פי התפיסה שלו האלגורית, כל דבר פה הוא משהו למשהו אחר. חמוקי ירכייך הם דברי תורה שצריכים צניעות. כמו שירך של אישה מכוסה. הם מניחים שהאישה לא מגלה את הירך ואת החמוקיים ברבים. אנחנו בתקופה מאוד מאוד צנועה. גם דברי התורה חייבים להיות צנועים. שאלה מאוד גדולה שמתעוררת, וכנראה בזה נתחיל לסיים, האם אפשר ללמד תורה ברבים לכל אחד, כמו שאישה יכולה לחשוף את הירכיים שלה בכל מקום? התשובה של חלק מהחכמים היא לא. דברי התורה צריכים להיאמר במסגרות צנועות, במסגרת בית המדרש, לא ברשות הרבים, לא לפזר אותם כמו אישה קלת דעת שירכיה נראים לכל הרבים. זה הכיוון של המדרש, ובהקשר לזה מופיע גם סיפור. רבי יהודה הנשיא והגדולים התעקש לא ללמד תורה ברבים, אך ורק בבית המדרש, כי תורה צריכה ללמד במסגרות צנועות, לא להפיץ אותה בכל מקום. והוא גזר לא ללמד תלמידים בשוק. אסור ללמוד בשוק, גם אם ללמד את התלמידים שלך, אנשים שעוברים שם יכולים לא לשמוע, לא להבין בדיוק, לא ישנעו לתלמידים בשוק. למה? חמוקי ירכייך. כמו שהירך בסתר, דברי תורה בסתר. יצא רבי חייא, תלמיד בחברו ותלמידו שהתנגד לו, ושנה לשני בני אחיו בשוק. הוא עוצר בשוק את שני אחייניו ומלמד אותם תורה. הדבר הכעיס את רבי, הוא כעס עליו, הוא החרים אותו לתקופה ארוכה על זה שהוא לא קיים את הכלל הזה של לימוד תורה בצניעות. אנחנו עשינו בדיוק להפך. אנחנו למדנו תורה, ואינני יודע מי הרבים שיראו ביום שישי זה, ומכאן ואילך זו אינטגרציה בריאה בעיניי. אין ספק, זה נכון, אבל רבי יהודה הנשיא אולי לא היה שמח מאוד למה שאנחנו עשינו כאן. אנחנו בכותלי מוזיאון, זה לא... זה כמו בית המדרש לאומנות. אני מקבל, רבי יהודה הנשיא נותן לך ציון גבוה אצלו, בכל מקרה, תראי כמה עברנו. כל כך הרבה דברים עברנו, לא עסקנו גם בנושאים רבים נוספים שישנם כאן, כי כאמור, פרשת כי תצא עשירה בנושאים ובנשים במיוחד. אז אני חושב שזה בדיוק זמן מתאים, אחרי שעשינו פרשנות מודרנית לרבי יהודה הנשיא, בית מדרש כגלריה יפהפייה במוזיאון, ושני תלמידים כשני אחיינים של רבי חייא. נדמה לי שאפשר בזה לסיים. תחילה להודות לך, דוקטור עדינה קמיין, וכמובן לכל העושים במלאכה פה במוזיאון ישראל, בבית אביחי, ושמותיהם של כל העובדים על הדבר הזה מיד יתגלגלו על המסך. וכיוון שזה שבת שלום, אפשר גם לומר שנה טובה. בעוד שבועיים אנחנו כאמור מחליפים פאזה, ומי רצון שהשנה הבאה תהיה באמת שנה טובה, אנחנו מברכים תמיד. ועוד לא הספקנו לדבר על נשים יפות אחרות, אולי פעם נעשה סמינר רק על נשים יפות במקרא ובמדרש ובהיסטוריה, אבל היופי בעיני המתבונן. תודה רבה למתבוננים. תודה רבה לכם. שבת שלום. תודה לך שוב. שבת שלום. שבת שלום.